רואה בין העולמות. איתי צירי הר זהב. כל יום שני בשעה 8 בערב בערוץ הרדיו Best Life. ערב טוב, יום שני ליום שני שאין שני לו. רואה בין העולמות, שידור חי ברדיו החיים הטובים Best Life. ערב טוב, אניטה. ערב טוב, מה נשמע? בסדר, והנה שוב את כאן איתי. איזה כיף. איתנו, עם כולנו. תודה ששוב באת. זמנת אותי, נו. הייתה לי ברירה. סחבתי אותך. רועיקו, ערב טוב לך, רועי שוחט שאמון על כל ה-Best Life, הפרויקט המדהים הזה של רדיו אינטרנטי. ואנחנו בשידור חי בתוכנית היום. קודם כל, אני רוצה לקחת אותנו שבוע אחד אחורה, יום שני בערב, 8 בערב, ואנחנו מאוד שמחות על בחירת הנגידה. ואנחנו מדברות כאן על נשים בכלכלה הישראלית ונשים שתופסות מקום, ואת אניטה מקריאה קטע שהעבירה עופרה שטראוס על משהו שבעצם תרגום של נאום של ציטטה את ביל קלינטון, על נושא של כמה באמת חשוב ונכון ועדיף להכניס נשים בכלל לכלכלה העולמית ובכלל בתפקידי נשים, ואני איפשהו אהבתי לי. ואיך ידעתי את זה? שמעתי שידור חוזר. שמעתי שידור חוזר. אמרתי, מה קרה? איפה נעלמה? לא הגיבה נכון כל כך לטעמי. נכון, אני גם הופתעתי. אמרתי, אוקיי. אז אני רוצה להגיד ששמעתי את השידור החוזר. אגב, ממליצה מאוד לשמוע שידורים חוזרים. שומעים שם כל מיני דברים שלא שומעים בשידור החי. אבל אני רוצה להגיד שאני מסכימה. והיה שם, היו מילים מאוד חזקות שאחר כך בדיעבד שלא אהבתי, כמו שאהבתי בתוכנית, שמעתי. וכמה חכם זה וכמה מוצדק זה, ואני מסכימה עם הציטוט של ביל קלינטון. טוב, צריכה לחשוב להביא עוד ציטוטים להבא. ואני מבטיחה להקשיב, לא רק לשמוע אותך, גם להקשיב. נבחן זאת. אוקיי. ויש לנו, מי שהיום, יש לנו 50 דקות. מישהו רוצה. ובא לו ככה פתאום לשאול שאלה אחת. לא כאילו, תגידי לי. מה יהיה? או מה יהיה. יהיה טוב, קודם כל. ברור. בעזרת השם, בעזרתנו, יהיה בסדר. בא לכם לשאול שאלה, בא לכם לעלות לשידור, סתם להגיד ערב טוב. 03 603 21 31 03 603 21 31. אניטה, מסתכלת עליי כי? לא יודעת. ככה עבר השבוע, ורציתי לשאול אותך, מה שבוע שעבר את... יצאתי בהכרזה. יצאת בהכרזה, מה קרה? אנשים יקרים, כשנותנים מקבלים, וכשנותנים רוצים לתת עוד. יצאתי ההכרזה, השינוי שעשיתי הוא, שכל מפגש שאני מזמינה אנשים לפגוש אותי פגישה אישית, אני לא נותנת את המחיר, אין תמורה. זאת אומרת, מה זה אין תמורה? זה לא בחינם, זה לא חינם, אלא יש לנו מפגש, החשוב זה המפגש, המטרה זה המפגש, לעשות פגישת תקשור, לראות מה זה, להרגיש, לצאת עם איזושהי, לצאת לפעולה, ואני לא מגדירה מחיר לזה. כל אחד שם בקופסה, יש קופסה, כל אחד שם בקופסה מה שהוא מרגיש, מה שהוא רוצה, כפי יכולתו, אין שפיטה במקום הזה בכלל, ואני רוצה להגיד תודה לאלוהים, ותודה לכל מי שמלווה אותי בדרך הזו, הנשמות האנושיות והנשמות שבצד השני, שאין לי ספק שהולכות איתי דרך מאוד רצינית, והשינוי הזה הוא מקסים. זה קונספט די מתחיל להיות מקובל בעולם הכלכלי. כן, ראיתי... אנשים מפחדים מזה, אבל מפחדים לא לציין סכום או מחיר, אבל אני רואה שיש
כמו בהחלטה שלך, אנשים גם עובדים לפי הז'אנר הזה. ואנשים מקבלים את זה גם. כן, מלבד ההתלהבות. אני באמת יורדת רגע מהמקום, זאת אומרת, זזה רגע הצידה מאותה דרך של התלהבות, ובאמת מחמאות ושאלות ותהיות שאנשים באמת שאלו את השאלות שלהם. ההבנה, סליחה רגע, ההבנה וההכרה שלי בתהליך הזה פתאום קיבל צבע אחר. זאת ההרגשה. המטרה זה בעצם להיפגש, ועלו דברים חדשים שכנראה איפשהו היו שם בעננים מאחורי את לא צריכה להתנצל. לא, אני לא מתנצלת, אני כן... למה? נשמעתי מתנצלת? קצת נראה לי. כן. זה לא מוריד, וזה משהו שהוא חדש, וזה לא מוריד מאף מקצועיות, אני רוצה להגיד שזזו כמה עננים, ברגע שהכרזתי את ההכרזה הזו, בעיקר לעצמי, והתחילו לעלות כל מיני דברים מאוד מאוד, למשל, אני נתקלת, מה שאמרתי לך, שנראה לי שבא לי לדבר על זה היום, זה הרבה הנושא של חסימות. אפרופו חסימות, תקראי לזה חסימות, אני שומעת לאחרונה משיחות עם חברים, שדווקא מדובר יותר על אנשים שעושים שינוי בחיים שלהם. מה זה שינוי? מדברים על תעסוקה, אוקיי? כן. מדברים על תעסוקה שמגיל מסוים, אני חוזרת על זה כמעט כל שידור, כי זאת בעיה באמת רצינית. השבוע שמעתי שאפילו מישהי אמרה, כבר אחרי גיל 40 כבר אין עבודה. כן. ואנשים עושים שינוי, והם אומרים, ואנשים שעושים שינוי, אבל הם עושים שינוי למשהו שהם תמיד חלמו לעשות. כן. עכשיו הם מוצאים את הזמן ואת האומץ לעשות את מה שהם באמת אוהבים, ויודעים לעשות הכי טוב, ועדיין הם אומרים, רגע, מי אמר שאני טובה בזה? מי אמר שאני רוצה להיות הכי טובה? האם יש מצב שאני אהיה טובה? זאת אומרת, הם כבר נמצאים בתוך השלב של הם נמצאים בשלב, והם עדיין טועים, אני לא יודע אם אני מספיק טוב. יש להם מין ג'ק כזה. יש משפט שחוזר על עצמו שנייה אחת. משפט, אני מוסיפה בתוך מה שאת אומרת, שאני שומעת את המשפט שאומרים, אני שמה פול גז, או אני שם פול גז בניוטרל. לא יודעת, לא לזה הכוונה, יכול להיות ש... אבל המדהים בסיפור הזה שבעצם אותם אנשים שאומרים, אני לא יודע או לא יודעת אם אני מספיק טוב או טובה, וכל הסביבה הקרובה חושבים שהם the best of the best. עלו על הדרך, והם אשפים במה שהם עושים, והם עושים את זה בצורה הכי טובה, וכולם אומרים להם את זה. ואותו אדם בא עם חסימה. כן, אלה חסימות מגיעות נקודת הראייה שלי בכל מיני רבדים. הרובד החלומי, קודם כל, אני חולמת לעשות את הדברים. אחר כך מגיע לדרגה שכבר עברנו, אוקיי? אנחנו עוברים את השלב של... עכשיו אנחנו נתחיל ליישם את זה, כי בכל זאת הדרך חיים שלנו מובילה לכיוון החלום. אנחנו מחליטים ליישם. כשאנחנו מתחילים כבר מתחילים והתחלנו את הדרך, עולים הבמפים הקטנים האלה, כמו שאת קוראת להם. לאותם אנשים זה לא במפים קטנים. לא אומרת קטן בשביל להקטין, אוקיי? לא, ברור. אומרת קטן מנקודת המבט שלי, כי בתכלס, כמה פעמים אני אומרת בתוכניות שלי, פרופורציות. חסימות, כמו שהתחלתי, באמת מגיעות מקום של רבדים. ואת אמרת שיש לך איזושהי שאלה בנושא הזה, את רוצה לכוון את זה לכיוון שאלה כדי שנתחיל... כן, רציתי, איך בעצם מבהירים לאותם אנשים ומחדירים להם שאכן הדרך שלהם, שכולם רואים שהיא אכן נכונה, שהם יפנימו. שיפנימו? איך גורמים לעצמנו להפנים? אני לוקחת את זה, את הגוף הזה, השלישי, לגוף ראשון. אני כבר הפנמתי, ואני מאמינה שגם את. את עושה עבודה חזקה מאוד. וגם את. אנחנו לא מפסיקים ללמוד. וגם את החסימות האלה, הנה, דוגמה,
אני עושה דרך מסוימת, שבוע שעבר אני יושבת, מחליטה לפתוח חלק בדרך הזו, כולי באקסטזה, ברעידות, במה יהיה, האם זה נכון, האם זה לא נכון. והמילה פרופורציות, המילה איזון, הגענו כבר לדרך עצמה. התחלנו כבר את הדרך עצמה. אני מאוד מאוד, מה שקופץ לי כרגע, מאוד ממליצה תמיד להתייעץ, למצוא את האנשים, לא רק להיכנס לעצמנו ולעשות את המקומות שלנו ולבדוק את המקומות שלנו ואולי להתייעץ עם האנשים שתמיד מלווים אותנו, לבחור בכל דרך שהגענו, בכל רובד, אנחנו נמצא, אני ככה מאמינה בזה שהיקום שולח לנו את האנשים הנכונים לשאול אותם ושיראו את הדרך הזאת. ומניסיון אני יכולה לומר שכדאי לפעמים גם בדרך לנפות את אותם אנשים נכון. שהם שליליים, לא בצורה רעה, לא בצורה רעה. הם שליליים בקו מחשבה, כי הם פחות אוהבי סיכון יכול להיות, והם אוהבים את הדרך הנכונה. כמו שאמרתי, אני מאוד אוהבת את הדו-שיח הזה בינינו, מכיוון שאיך שאת רואה את הדברים האלה, ואיך שאני רואה את הדברים האלה, את במילים שלך לוקחת ואומרת, הם שליליים, אני יודעת למה את מתכוונת, אוקיי, מתוך הכירות איתך, אבל אני באה ואומרת, הם עשו את התפקיד שלהם במסגרת החיים הזאת. כרגע. זה לא אומר שנפרדים מאנשים ולא מדברים איתם. לא, ממש לא. תסתכלו כל פעם. לקבל כוחות ועידוד מאנשים שהם... לא תמיד עידוד. אני רוצה, תכף אנחנו ניכנס לשיר, כדי שאנחנו נתארגן, ואני רוצה כן להיכנס למקום שלא תמיד אנחנו הולכים לאנשים כדי לקבל עידוד. חברים שלי, אנחנו ניכנס לפרופורציות האלה בתוכנית הזאת. אני אנסה לגעת בנקודות האלה, אני מקווה שאני אגע באמת לכמה שיותר, כי לגעת בנקודות שאצלי זה מתחבר. רועי, יש לנו שיר? יופי. Time you learn to walk on your own. Fire in your heart and you're all alone. There must be heaven waiting down the road for you. Must be heaven waiting down the road. Tears from nowhere on a summer night. Sweat of angels over your broken heart. Must be quiet places for the wilds like you. Must be a quiet place. I took the train for the ride in the city and I shook my pride and the crowd said I'm crazy, but I looked around and the purple turned hazy, so I tried to feel by my heart sort of placed me way high. Lost your
the storm to cease, and I'm waiting for the heart to ease. I'm just taking a walk on the less traveled road into your mind. את יודעת מי זאת הייתה? כן, תגידי לנו. הדרה לוין, נכון. והיא שרה מקסים, לא מכירה אותה? שרה מקסים. ובאנגלית. מקסים, שזה מקסים. בסדר. הדרה גם התארחה כאן אצל רועי. נכון, רועי? התארחה אצלך. הדרה לוין, זאת הייתה. תודה. בטוח עוד נשמע עליה. כן, ועוד שומעים עליה כבר. אני חוזרת למה שדיברנו לפני השיר. הנושא של ללכת, כבר נמצאים בדרך. כבר עושים את החלום. והמשפט הוא, אני חולמת וגורמת לדברים שיקרו. ובדרך אנחנו מתייעצים. כמעט כמה אנשים אנחנו רואים או מכירים שבאמת עושים איזושהי דרך לבד מוחלטת ולא משתפים ולא מתייעצים. כמעט ואין. אבל, אממה. בדרך אותם אנשים שמכירים אותנו מדרכים אחרות, אולי משנים אחרות, בצורה אחרת או צורת מחשבתית אחרת שלנו, ממשיכים ורואים אותנו, מתחילים את החלום, מתחילים ללכת באיזושהי דרך חדשה שאנחנו בוחרים, והתגובות הן לא כמו שאנחנו מצפים שהם יגיבו לנו. פה אני רוצה לומר נקודת מבט שלנו מותר לה להשתנות לגבי עם מי להתייעץ. אנחנו לא רבים עם אף אחד עכשיו. אנחנו לא צריכים להוכיח לאף אחד שהדרך שהחלום שלנו הוא שלנו. בל נשכח לרגע. גם אם הוא לא בדיוק מסודר ולא ממוקד ולא מרוכז ולא מדויק, עדיין הוא שלנו. וזכות הבחירה בלהתייעץ, וזכות הבחירה במי יראה לנו את התבנית אולי החדשה, אולי יראה לנו את זה קצת ממבט למעלה, היא שלנו שוב. יכול להיות, כמו שאנחנו דיברנו קודם, יכול להיות שהחברים הקרובים הם לא אלה המתאימים. גם האנשים, אגב, שהתייעצנו איתם עד היום, יכול להיות שהם גמרו וסיימו את התפקיד שלהם. נכון, נכון, אני מסכימה איתך. לפעמים גם עדיף להתייעץ עם אנשים זרים, ודווקא אנשים לא מהתחום, כי דווקא הם רואים פרופורציות אחרות, כי מאחר שאנחנו נמצאים, כל אחד בתחום שלו די מקובע באיזשהו מקום, לפי הז'אנר של אותו מקצוע וכו'. ודווקא אנשים מבחוץ פתאום יגידו איזה משהו, וידלק איזשהו ניצוץ, ונגיד, וואלה, למה לא לעשות את זה? מי אמר שהדרך חייבת להיות? כי כל הקולגות שלי הולכים בצורה זו או אחרת. יש לי את הדרך שלי, ועם משהו ששמעתי ממישהו אחר שמתאים לי, אנסה. נכון, אנחנו... גם את עובדת ככה. גם אני עובדת ככה, ועולמות של כולנו, גם בתחום המקצועי, אני לא מדברת כרגע על התחום האישי, אנחנו ניגע בזה, אם זה הגיע היום, אם זה, יש לנו תוכניות עוד להעביר. מה? לא, כן, תחום אישי, תראי. לא, בואי ניגע במקצועי, לא נתפזר. לא, אבל אני ממזקת את זה מהתחום האישי, כי אם אין איזשהו פידבק מהקרובים, אם זה בן או בת זוג, שלא נותנים את הגב, או מנסים לטרפד, בעיה. או לפחות, אם אני מסתכלת רגע על מינימום, יש מינימום התייחסות. יש את המינימום התייחסות שהוא, אוקיי, יש לנו את התחום האישי, עכשיו אנחנו בתחום מקצועי, יש מינימום של התייחסות, אבל את יודעת מה, אני מרגישה שאנחנו נקפוץ כאן, אם אנחנו ניכנס למקום האישי, וכן אני רוצה לחזור. הנה, את רואה, איך אני ישר, אני. תיישרי אותי, הנה את פה, בשביל ליישר, את זוכרת איפה הייתי? תקשיבו, זה לא שאני לא בפוקוס. לא, אני גם מתחילה לא להיות בפוקוס בגללך, אני עפה. אבל מדברים על ההתייחסות, הפידבקים הקרובים שנותנים לנו איזשהו גב ולהמשיך הלאה. אוקיי, ללכת לייעוץ.
לא מדכים? כן, בשלב של הגשמת חלום, נכון שאני מדברת במונח שהוא מאוד גדול, בדרכים האלה, הכל מופעל אצלנו, המיינד, הרצונות, הפיזי, המנטלי, הרגשי מאוד מאוד חזק. אני יכולה לראות את זה כשיש בחירה ומתחילים ללכת בדרך. מספיק שמישהו יגיד מילה. מספיק שמישהו יגלגל עין. לא מספיק חסר. שמישהו ירים את השפה השמאלית לצד שמאל או ימין ויעוות, משהו בנו, יקרה לנו משהו. הפיזי הזה עושה לנו משהו, הוא יכול להוריד אותנו, הוא יכול להרים אותנו, הוא יכול בהתחלה לא להשפיע עלינו. מה? אבל גם על זה אפשר להתגבר, ואני למדתי להתגבר. איך למדת להתגבר על זה? אני למדתי שאני לא אוכל לרצות את כולם. נורא פשוט. אז מתוך 100 אנשים, 2, 3, 4 מרימים גבה, או אומרים מילה לא במקום. תודה רבה. נקסט. לא יכולה לרצות. תמיד יהיו אנשים שיגידו לכאן או לכאן. לכאן או לכאן, אני אקח את זה לכאן הטוב, שיש את מה שאת אמרת, ויש גם את האנשים שמאוד ירוממו אותנו, אבל גם פה אני רוצה להגיד, פרופורציות. זאת אומרת, אם אני לוקחת דוגמאות משיחות שיש לי, אוקיי? מסשנים, האנשים, ההשפעה הזאת של, אם מישהו אומר לי משהו טוב, אני בהיי מטורף, ולהפך, אוקיי? ומה שאני מנסה מהמקום כשאני נמצאת בשיחות, אותה אנרגיה, מה זה הפרופורציות שאני מדברת עליהן? הנה, מתחיל להתמקד לי. מה זה הפרופורציה הזו שאני מדברת עליה? אותה דרך מאוד אישית, מאוד ייחודית, שיש לכל נשמה ונשמה על היקום הזה. זה לאו דווקא מדבר על ייעוד. וברגע שאנחנו ניגע, לפעמים צריך לעשות את זה קצת בכוח. מה זה בכוח? במרכאות. לעשות תרגול, פרקטיקה. אני דיברתי המון על פרקטיקה, אני זוכרת עוד בתוכניות הקודמות, יש נושא של פרקטיקה. לתרגל את הייחודיות שלנו, לתרגל את המשמעות של דברים שאנחנו עושים, כאשר אנחנו נפגוש בדרך את אלה שמרוממים אותנו ואת אלה שקצת מנמיכים אותנו, ההשפעה שמה לא תהיה כל כך חזקה. הווייב הזה שאנחנו נחוש מהסביבה שלנו, אז לא תהיה כל כך חזקה. ולשם, אגב, השאיפה שלי, בחיי היום-יום שלי, להגיע. יש מטרה. עכשיו, המטרה היא לא מחייבת שתהיה אחת מאוד גדולה, מאוד... לא האברסט. גם האברסט הוא סוג של מטרה. בסדר, אבל אני דווקא בעד לעבור משוכות נמוכות, ולאורך הזמן פתאום נגיד, מה זה נמוך? רגע, בואי נתקיל אותך. מה זה נמוך? מה זה נמוך? על פניו שההישג לא נראה שהוא הישג שמקדם אותי לאנשהו. לא נראה לי. לא נראה לי, אוקיי. בדיוק. אבל כשאנחנו עוברים עוד הישג קטן ועוד הישג קטן ועוד שעל פניו בזמן אמת הוא לא נראה כהישג, אך כשנביט לאחור נראה כל כך הרבה הישגים קטנים שזה יהיה כברת דרך עלינו כבר, אנחנו או שהגענו כבר לאמצע ההר, או שאנחנו כבר למעלה. אוקיי. או בדרך. ומה קורה אם בסופו אם כן בדרך הזאת, אנחנו כן ניקח משוכה טיפה יותר גבוהה, אנחנו נקרא לזה משוכה כרגע. אנחנו לא יכולים לדעת באותו רגע. אגב, אנחנו התחלנו, את השיחה עצמה, התחלנו בנושא שנקרא חסימה. שימו לב, משוכה. חסימה, שוב, העניין של המשחק מילים, גם אם זה לא אותן אותיות, מה את אמרת עכשיו? אני חושבת שלאורך הדרך בתהליך, אנחנו לא יודעים אם עלינו משוכה גבוהה או נמוכה, אנחנו רק יכולים לראות את זה בדיעבד. שנביט לאחור, אז נבין, כי גם אם היום אני חושבת שעברתי משוכה גבוהה יותר, אז... אבל היא נכונה לאותו רגע. כן, זה הדיוק. נכון. אבל לא תמיד רואים את זה, בסדר. זה בגלל שאנחנו בגוף אנושי, כמו שאני אוהבת לדבר. ואת עושה ישר, הנה, היא גלגלה עין, ראיתי עכשיו, היא גלגלה עין, אבל זה הקבלה הזאת,
הקבלה של מה שנכון, אניטה, את מדברת על בדיעבד, הסיטואציה של להביא אנשים, בואו, המטרה היא שיחה, המטרה היא לעבור שיחת תקשור, המטרה היא לחבר בין אנשים שכאן לבין נשמות שעברו, רק בשביל, כי זאת המטרה, כי זה מה שחשוב, ולא חשובה התמורה הכספית ברמה שמחשיבים אותה, היא כן חשובה, כי אנחנו חיים בחיי היום-יום, על היקום הזה, והדברים עדיין עולים בכסף, ההסתכלות על הדברים, זה מה שאני מנסה להעביר כל הזמן. הפרופורציה הזאת, איך קוראים לפרופורציה בעברית? רועי, אתה יודע איך אומרים פרופורציה בעברית? מישהו יכול לכתוב לי איך אומרים פרופורציה? ברח לי. תכף נשאל את הרב גוגל, או את הרבנית ויקיפדיה. פרופורציה, איזון? איזון? נראה לי. פרופורציה גם טוב. כן. אם מישהו יודע שיתקשר ויאמר. שיתקשר, או שתכתבו בדף של התוכנית, או תתקשרו, נדבר עם מישהו, למה לא? כן. 03, 603, 2131. נתקיל אותם. מה זה פה? אני חושבת שזה... אני גם רוצה להוסיף על כל מה שאמרת, פתאום עלה לי שבעצם גם החינוך שקיבלנו לאורך השנים... דברי בשם עצמך. אני רוצה עכשיו לדברי בשם עצמך. נכון, בשם עצמי נדבר. החינוך שקיבלתי תמיד ללכת לעבודה, לא להחסיר יום. אני זוכרת, פעם אחת אמרתי להורים שלי שהודעתי שאני חולה היום. אז אמא שלי שאלה אותי, לא יפטרו אותך? אמרתי, לא יפטרו אותי. והעיקר שתהיה עבודה, ובסוף החודש יהיה את התלוש, ומין ביטחון כלשהו. וגם קשה היה לצאת מהדרך הזו שבה חונכתי, אף על פי כן שההורים שלי היו עצמאים. כנראה החינוך שלהם בקטע של להיות שכירה, שנקבל תלוש משכורת, והכל בסדר, בסוף חודש. זה גם השפיע עליי לאורך השנים, לא לצאת לעצמאות בעקבות החינוך שקיבלתי. וכל הזמן ההורים שלי רצו שאני אהיה שכירה. וכשכבר באתי ואמרתי, אני עושה את השינוי, זאת אומרת, כבר לא שאלתי, באתי והודעתי, ואז גם חשתי בשינוי שלהם, שהסתכלו עליי ואמרו לי, וואלה, סומכים עלייך. יודעים שתהיה לך דרך אצלך. שחררו, לגמרי שחררו, שבעצם אני באה בגיל מסוים, לא בת 20, לא יעזור, לא בת 20, בגיל מסוים, כבר לא בת 40 גם מודיעה, ובאה ועושה שינוי. לא פשוט, לא פשוט. ייחדת בעצם את הכל ביחד, כי את דיברת עכשיו את הדיבור המאוד ארצי, העבודה, הפאטרן, התבנית הזאת, הידועה, שצריך ללכת וצריך לעשות, ואיפה הרגש, איפה המשהו הבפנים הנשמתי הזה, שכל כך חריף אפילו, אני משתמשת במילה מאוד בוטה באיזשהו מקום, איפה הפפר הזה, איפה הפלפל הזה, שמתחיל לבעבע, והמים ושרותחים, המים, הרגש, איפה זה? את לקחת מתוך הניסיון של מה שגדלת והבאת ואספת ואגרת, התחיל להיות איזשהו סדר, החלט לעשות סדר מאוד חדש בחיים שלך. ומכיוון שהתחלת לאזן את הדברים בין הרגש לבין ההבנה הארצית, לבין התבניות. ופה אנחנו נוגעים בנקודה, נפל האסימון. נפל האסימון, כן. והכל התחיל להתחבר. היום נדיר, אני מכירה כמה וכמה אנשים שהם עובדים בעבודה, מעל 20, באותה חברה, מעל 20 שנה, זה הדור של פעם. פעם, האנשים היו נכנסים למקום העבודה בגיל 20, יוצאים ממנו בפנסיה. את תראי גם הרבה אנשים, את יודעת מה, את מקפיצה לי ככה איזה זיכרון שיש, אנשים שעובדים הרבה מאוד שנים במקומות עבודה, יקירתי, זה נשים בנות גילנו שנמצאות כבר 20-25 שנה במקומות עבודה, הרבה מאוד אנשים מגלים את עולם הרוח.
דווקא מתוך המקום המאוד מקובע הזה. נכון. המון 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 הולכים למקום של רוח, לעשייה, ללימוד, לפתיחות. יש פתיחות למקום הזה. אני פתוחה לעוד שיר. כבר? בכוונה עושה, כן. אני בכוונה עושה מפסקות כאלה. את קולטת? לא. רואי, יש לנו. יש אמת בסיפורים, ראיתי אנשים גדולים בוכים. אם אלמד מילים רכות, ראיתי אנשים גדולים בטעויות. יש מקום שבו אוכל לגדול, נוף אחר אצלו אומרים הכל. אם אבחר להשתנות, ראיתי ילדות קטנות גדלות. זה לא צריך להיות מסובך, להתאהב ולבחור. נשימה ארוכה בטוחה, השארתי בשבילך. יש ילדה עוד רגע בת 30, ראיתי את עצמי באחרים. מחכה, שומרת לי דמעה, בתוכה נשארת רחוקה. זה לא צריך להיות מסובך, להתאהב ולבחור. נשימה ארוכה בטוחה, השארתי בשבילך. זה לא צריך להיות מסובך, להתאהב ולבחור. נשימה ארוכה בטוחה, השארתי בשבילך. זאת הייתה מור מנדל. מור מנדל, איזה קול יפה יש לה, ולשיר קוראים נשימה ארוכה. שיר מאוד יפה. אכן יפה, והמנגינה, איך אני אוהבת. מוסיקה עושה לי את זה. תמיד. רגע, היום... כן, ניטוש. אני רוצה היום סיפור. ספרי לי סיפור. נכון, אנחנו פתחנו בעונה השנייה, פתחתי פינה, לפינתנו הנשמתית, סיפורים, יומנה של מתקשרת. כן, כמובן אני מדגישה שהסיפורים הם ללא שמות, ללא הדגשות לזיהוי, אלא לספר את החוויה עצמה.
מאוד מאוד חוויות מקסימות שאני עוברת במפגשים עם אנשים, והרבה מאוד מהמפגשים האלה הם בעצם המתנה הגדולה הזו של לתקשר עם נשמות שעברו לצד השני, עשו את ה-crossing over. לפני כן, ברשותך וברשותכם, נעשה איזשהו תרגיל קטן כדי להיכנס לזון כזה, לאזור רגוע. אני אוהבת להשתמש בדמיון הזה, בציורים האלה של המוח שלנו, של הגוף שלנו, של העיניים. העיניים זה הנשמה. ולנסות לראות את החלל הזה שיש לנו, שנקרא ראש, בראש שלנו. לקחת נשימה עמוקה. וכן, יפה. לקחת נשימה עמוקה ולשחרר, פשוט לשחרר. קוראים לזה נשימה עגולה. ברגע שאנחנו נושמים, אנחנו לא נעצרים למעלה, אינם ממשיכים ומוציאים דרך הפה. ולהיות במקום של שחרור מסוים, של רגע מסוים. להעלות חיוך קטן אפילו. גם אם מרגישים איזשהו רגש קטן או איזושהי תחושה מסוימת, להסתכל על המקום הזה מבפנים, מבחוץ, ולהיות רגע עם עצמכם. אני אספר לכם שהגיעה אליי משפחה. היו שם סבתא והנכדים, והגיעה אנרגיה מאוד יפה, מאוד חזקה, מאוד ברורה של הסבא. ואנרגיה מגיעה בשבילי בעיקר ברגש, בעיקר בתחושות של גוף. אני יכולה להרגיש את הצמרמורות הקטנות והיא מגיעה עם סימנים, עם הסיינס שלה, עם הסימנים, והסימנים בעצם מגיעים כדי להראות לי, להראות למי שנמצא בחדר, אם יש לנו עסק. אני מאוד אוהבת להגיע למקום הזה, מאוד חשוב לי להגיע למקום שכמו שאני הייתי רוצה שידברו איתי ושיהיה נוח בשיחה כזו ככה להעביר את זה הלאה. והתחילו לעלות סימנים מזהים דווקא מהבית של הסבא, וריהוט שיש, צבעים, אפילו בדיחות קטנות, מין משהו שיסמל את האופי המאוד בדחן והציני קצת. מאון לאון, הוא התחיל לדבר, אני משתמשת בזה, הוא התחיל לדבר, את המקום של להזכיר לנכד שיש איזשהו סידור, או איזשהו מחזור, או איזשהו ספר. אני כיוונתי לכיוון ספר, והכיוון היה ממש ברמה של לכוון לכיוון הארון, המאוד מסוים. לא קיבלתי אישור ממי שנכח בחדר. האישור הזה הוא לא רלוונטי, האם זה נכון או לא נכון. היחידה שיכולה להיות לא בטוחה במה שיוצא לה מהפה, זאת אני יודעת שהצד השני שמעביר את המסר הוא ב100%. קיבלתי טלפון למחרת שחיפשו, מצאו. זה היה, אם אני לא טועה, זה היה כמו מחזור כזה, שוב, סוג של ספר קדושה, וכשהם פתחו את הספרון הזה, הייתה הקדשה מהסבא לנכד, ליום ההולדת שהיה באותם ימים, לתאר את ההתרגשות שאני חובה. כשאני שומעת את הטלפון הזה, אי אפשר לתאר במילים. זה מרגש, זה מקסים, זה מעצים, זה סוגר המון מעגלים, זה נותן תחושה של ביחד, שזה קיים. אובדן זה לא משהו
שיש לו פיצוי. אבל הסגירות האלה, זו חוויה שזכורה לי מאוד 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 חזק. אתם מוזמנים לקחת עוד פעם אוויר, לנשום, להרגיש. אם יש איזושהי חסימה כרגע, או יש איזשהו מקום, פשוט תצביעו לעצמכם על המקום הזה. ההצבעה יכולה להיות פנימית שלכם בראש, אתם יודעים בדיוק איפה זה. יכולה להיות אפילו להצביע לעצמכם לשים יד על המקום הזה. כן, חסימה גם יכולה להיות סוג של רגש שנמצא בברך. לא משנה. זה הסיפור. איזה יופי, יש צמרמורת פשוט, ופתאום נזכרתי שאת סיפרת, שבוע שעבר כשסיפרת על השינוי שאת עושה, הבנתי שלאחר מכן קיבלת טלפונים מאנשים שקראו להם כל מיני דברים בעת השידור. כן, נכון, נכון, תקשיבו, אם קרה לכם, אני אשמח לדעת, איזה קטעים. איך אני אפה עכשיו עם האנרגיות, כולי. כן, אז מה שקרה זה שקיבלתי 2 טלפונים. אחד זה התחיל ב-SMS, ואחד היה ממש טלפון. לשתיהן, אוקיי, אחת צלצלה ואמרה שמעת דפיקות בדלת, וכשהיא הלכה לא היה אף אחד, והיו איזה שהם שיבושים במחשב. אחת בפירוש כתבה לי, תקשיבי, שנייה לפני שהכרזת ההכרזה שלך, שזה היה 7 דקות לפני סיום התוכנית, המחשב קרס. ונדלק עוד פעם מעצמו. זה לא עניין של מצחיק, זה מקסים, זאת אנרגיה, יש להם יש לה אנרגיה, את היכולת לשחק לנו בחשמלים, ולמי שניבל או מישהו, אין צורך, בסופו של דבר זאת אנרגיה. אנחנו מברכים אותה, אנחנו אוהבים אותה, אנחנו אוהבים את האנרגיה, אנחנו אנרגיה. חברים שלי, אנחנו אנרגיה מאוד יקרה ליקום הזה. יש לנו, נורא פעם לי להגיד היום את המילה ייעוד, אבל היא לא מסתדרת לי, משהו בי לא מסתדר איתי. לא צריך. יש לנו דרך מאוד מיוחדת כאן, להיות כאן. אם נוריד התנגדויות, אם נוריד חסימות, אם נוריד את הבמפים האלה בתוכנו, תתבהר לנו, כל פעם יתבהר עוד פיפס אחד, עוד חריץ קטן. מודעות זה דבר מומלץ. לאכול אותו בוקר, צהריים וערב, רצוי מים. מודעות לעצמנו וגם להיות רגישים לאחרים. אני חשה שהרבה אנשים, לא רוצה להכליל, אוקיי? אבל אני מודעת לסביבה, אנשים לא רגישים לשני. ודווקא השבוע הייתי בפגישה והצד השני אמר את זה כמה וכמה פעמים, תהיו רגישים אחד לשני, וזו הייתה פגישה עסקית לחלוטין, ולא היה בה שום רוח, ואני יושבת ואני... אין דבר כזה שלא היה בה שום רוח. רוח זה, הנה, עכשיו הוצאת רוח. אין דבר כזה, לא יכול להיות דבר כזה, גם אם, זה לא משנה מי אתה או מי את, אין דבר כזה שזה רק עסקי. הכל קיים שם, הכל. אז בדיוק, אז אם אדם הוא מודע, שיושבים עם אנשים בעלי חברות, והם נורא מחשבים את עצמם, והם נורא זה, וכל הפגישה הולכת לנושא עסקי פרופר, פתאום דבר כזה יוצא, אז זה קצת משנה את האווירה. נכון, נכון, מסכימה. אני גם חושבת שאם אנחנו מדברים על חסימות, מקפיץ אותי, כן, זה מקפיץ אותי למקום של המשפטים, שהמנטרות האלה הקטנות שלי שומרות. זה לא הבגדים שלי. זה לא התואר שלי. זה לא המשקפיים שלי. זה גם לא השם שלי. הכל ביחד. בא מתוך בחירה גם. בחירה שלנו קיימת מהרגע שאנחנו קמים בבוקר ועד הרגע שאנחנו קמים לישון. הבחירה שלנו קיימת. תזכרו בבקשה את הנושא של בחירה מתוך מקום של כבוד עצמי. לעצמכם. להיות מתוך מקום של בחירה, לכבד את עצמכם.
לא משנה איך קוראים לבחירה הזו בכלל. הבחירה זה לא התואר, וזה לא החברה שאתם מנהלים. הבחירה זה גם לא הבית שאתם, סליחה, אתם זה לא הבית שאתם גרים בו. אולי זה נשמע כרגע, כאילו אני מרגישה התנגדויות, שאגב, הן יכולות לבוא מתוכי לחלוטין, כי זו דרך שהיא, אנחנו זה לא הטייטלים שלנו, אנחנו זה לא התארים שלנו, או מה שמדביקים לנו. להוריד את זה, לפשט את זה. תראי, אנחנו חיים במציאות, יש כל מיני חדשות כאלה שקופצות לי עכשיו לראש, דברים שהציבו אותי אפילו, רק היום דיברתי איתך על זה. ואני אומרת, זה לא שהיקום, אנחנו נעשה את זה, ואז היקום שלנו יתחיל להיות נורא פרחוני, ונורא צבעוני, ונורא נעים, ויש המון אוויר, ולא קורות תאונות דרכים, ויש הכל מהכל. יש בעיקר אנרגיה שם, ואיך אנחנו נחוש אותה, ואיך אנחנו נרגיש אותה, ואיך אנחנו ניכנס עם עצמנו לתוך סיטואציות מסוימות בחיי היומיום שלנו, ומכאן גם איך אנחנו נתייחס לחסימות שיש בתוכנו. האם גם בחירה נפלאה זה לא להחליט. גם בחירה לא ללכת בדרך שהיא חלום, זו בחירה. ואנחנו אלה שאנחנו נכבד את עצמנו קודם כל. נכון, כל בחירה היא לא חייב, גם כשלא בוחרים, זו בעצם בחירה, וכל עוד אני בסדר עם זה, אז זאת לא בחירה ובחירה. תחזרי על מה שאמרת. גם כשאני לא בוחרת במשהו, או לא לעשות, זו עדיין בחירה. זו בחירה. ואם אנשים לידכם מחליטים לא לבחור בחלום שלהם, תכבדו את הבחירה הזו. תסתכלו על המקום המאוד מאוד גרעיני של אותם אנשים. אל תשפטו אותם. בעיקר להיות טובים לעצמנו ולאחרים. אני מודיעה לך בזאת שמסתיימת לה עוד תוכנית. ממש בדקות הקרובות. מה שאת מאזינה. וואלה. יש לנו מאזינים מקסימים. מאזינות ומאזינים לשידורים האלה. יש גם שידורים חוזרים שעולים גם דרך האתר Best Life, גם דרך ערוץ היוטיוב שלי. אם בא לכם להכיר אותי קצת יותר, אני מזמינה אתכם גם להסתכל, גם לעשות גוגל. פשוט לעשות גוגל, לכתוב צירייר זהב, להגיע לדף העסקי שלי, אפשר ומותר ורצוי לעשות לייק, לעקוב אחרי התנהלותי, לכתוב לי. אני מאוד מאוד אשמח לאינטראקציה, למפגשים איתכם, אם זה דרך גלי האייטר, ואם זה דרך כל גאדג'ט אפשרי. מה רציתי להגיד עוד? כן, שאני חוזרת ואומרת, מפגש תקשור אישי, להתקשר, לקבוע. המטרה היא זה המפגש. המטרה היא המפגש. אני אשמח מאוד לארח אנשים שרוצים להתארח כאן ולשאול אותי ולעבור אפילו איזשהו סשן קצרצר איתי כאן באולפן, בשידור חי. נפלא, מקסים, בכיף. הטלפון שלי, 054-5590-983, 054-5590-983. אני רוצה להודות לרועי שוחט, שוב שאמון על כל ה-Best Life. ויום שני, 8 בערב, רואה בין העולמות, שמי צירייר זהב. תודה, אניטה. תודה לך. להתראות. תוך החשך